לכם את זה עשרות פעמים. אם יש לכם רעיונות טובים, אהלן וסהלן. אני לא חושב שיש פה איזו אידיאולוגיה. יש פה אירוע חסר תקדים, שהעולם לא יודע לטפל בו, והחוכמה היא, דרך אגב, לקבל כל היום החלטות גמישות. יכול להיות שמה שהיום נכון, מחר לא נכון. אנחנו בניסוי וטעייה גם, זו השיטה שאנחנו פועלים. דרך אגב, כל הממשלות בעולם פועלות ככה. אחת גם מסתכלת על השנייה, מנסה ללמוד. אבל אתם לוקחים את זה כל הזמן לגזרה האישית הפוליטית הצרה, כאילו ראש הממשלה השם, עוד מעט תגידו שהוא גם המציא את הקורונה. זה משהו אבסורד פה, מה שקורה פה, כמעט כל שנה. דרך אגב, זה החוכמה, אני רוצה להסביר לך עוד, אתה בחור נבון. עזוב, אתה בחור נבון, אני רוצה להגיד לך. הרי החוכמה היא לשנות, לשנות את החשיבה. וגם, דרך אגב, חלק מהעניין אתה גם טועה ומתקן. הרעיון הוא בגדול, כשאתה נמצא באי ודאות עולמית וכל הזמן, אז אתה מייצר כל הזמן החלטות גם הפוכות, בגלל שאתה מגיב כל הזמן, ואתה רואה משהו, ואתמול זה היה נכון, היום אתה מסתבר לך שלא אתה משנה, אתה לא אומר, תשמע, קבעתי, זהו. רק חמור מתנהג ככה, בעידן של אי ודאות. בגלל שאתה אומר, תשמע, ניסינו, מפלגה שלנו לא דמוקרטית. יש פה מוביל אחד שהוא על פיו אישק דבר. אני רוצה פריימריז, אתה קורא תיגר על ההנהגה. אני שאלתי את עצמי רק, כשאני חוקקתי את חוק הפריימריז, אתה עלית לפה חברים שלך ואמרו שאני מחוקק חוק מושחת. חברות וחברי הכנסת, נא לשבת גם מאחור שם מצד ימין. ומי שמעוניין להשתתף בהצבעה מתבקש לעלות למקומו במידה והוא ביציע. מצד ימין למעלה, חברת הכנסת שקד, בעד, נגד, מה ההצבעה שלך? באי אמון, כן. הצעת אי אמון של סיעת יש עתיד תלם. בעד. עוד מישהו למעלה לא יכול היה להצביע? שקד, קיבלנו. חברת הכנסת יזבק, מה קרה? העמדה לא עובדת? לא הגעתם, אני לא מוסיף. רבותיי, רק מי שהעמדה שלו לא עבדה, עם כל הכבוד. חבר הכנסת השר שטייניץ, אני מבין שהעמדה שלך, בגלל שהיא עברה למעלה, בגלל הבידוד, הדבר הזה יסודר. כנ"ל גם השר ניסנקול, אז שני קולות נגד. חברת הכנסת השכל, נגד. וחבר הכנסת, סגן השר יברקן, שגם כן היה בבידוד. אתה לא היית במקום, מה זה בעד? עם כל הכבוד, העמדה שלך עובדת והכל בסדר. וחברת הכנסת תהילה פרידמן, העמדה לא עובדת כי גם את היית בבידוד והעמדה הייתה שם. אז אם כך, אני מוסיף את קולך נגד. אם כך, רבותיי, יש לנו 34 בעד, 56 נגד, אין נמנעים, לפיכך הצעת האי-אמון לא התקבלה.